אז מה קורה חברים? כאן עופר שיפר בעוד סרטון, והיום אנחנו בעצם בקריירה עם מנצ'סטר יונייטד. התחלתי אותה טיפה בלעדכם והכל, אבל אל תדאגו, אני עדיין פה במקום הראשון בטבלה. אני שומר עליכם. אני יודע סרטון ראשון בפיפה וזה, אתם לא יודעים כמה אני טוב. אני משחק ברמה הבינונית בפיפה, כי אני לא אגדה בפיפה ולא גרוע. אוקיי, בואו נתחיל נגד ליברפול את המשחק הזה. כמובן אנחנו השדים האדומים. ואם אתם רוצים לשאול בתגובות למה אני בעצם מאמן את מנצ'סטר יונייטד דווקא, אז זה בגלל שהמון זמן הם לא לקחו תארים, ואני רוצה לגרום להם לקחת סוף סוף תואר אחרי מלא זמן שהם לא לקחו תואר. נו, הבאתי את אמבפה, מי חסר לי? תקשיב, אני אספר לכם על משחק שעשיתי היום בפיפה. אני הייתי בדקה 90 מול סיטי. בדקה 40 הפקיעו לי גול. היה 1-0. פתאום אנטוני פורץ מהר שהשוער שלנו מוציא לו כדור. אחרי זה מוסר לזה. נו, איך קוראים לזה? נו, רשפורד שם גול בדקה 91 נגד מנצ'סטר סיטי. זה היה פשוט מטורף. עכשיו בואו נראה מה יקרה פה. אוי לא, ליברפול בהתקפה. יופי, תוציא. הנה רשפורד. וואו, מרקוס רשפורד. כמעט. אחרי שאני אגמור את הקריירה הזאת, ואם תרצו שזה יהיה סדרה, אני אתן לכם, אבל תאמרו לי אם זה יהיה סדרה, אחרי זה עם איזה קבוצה לעשות קריירה. איזה פנדל ואיזה שמנדל. אם סלח הביא לשחקן איזה כדור, מי שזה לא יהיה. אוי לא, ון דייק. הופה, הנה אמבפה. איי. קשה לעבור את ון דייק. קשה. אבל איך אומרים? קשה יש רק בלחם, וגם אותו אוכלים. אז אני לא מתייש. אוקיי. טוב. לא. יאללה, עכשיו אנחנו פותחים חם. אנטוני רוץ. איזה פריצה של אנטוני. לא, כמעט אמבפה. רשפורד. לא מצליח. כמעט. אוקיי, לא נורא. עוד לא נגמר. איפה ברונו פרננדז? הופה, ברונו פרננדש. מחצית. אחלה משחק עד עכשיו. בואו נראה איך נתמודד איתו. אם זה גול.
שתבינו, זה ממש משחק צמרת, הקבוצה שמנצחת עולה למקום הראשון או השני. אנחנו כבר במקום הראשון, אז כנראה שאנחנו נשאר במקום הראשון, אבל עדיין זה מסוכן, כי אז הם יהיו באותו מספר נקודות שלנו. אוי, לא, סלח מגביה. הופה, הופה. הנה זה בא. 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 לכניסה. ברונו פרננדז. איזה גול. איזה גול. הנה זה נכנע. ברונו פרננדז. ברונו פרננדז. סוף סוף זה קורה. סוף סוף. לא. לא הספקתי להחליף את אמבפה. אמבפה מאוד עייף. צריך לעבודה לדעתי. למרות שהוא לא כל כך שיחק. אבל יאללה, הנה החילוף הראשון. למעשה זה לא הראשון. אבל בסדר. אוקיי, זה מסוכן. זה מסוכן. לא, תשמעו. טוב. אחלה מסירה. הנה אמבפה. אופסייד. אופסייד. מי שלא יודע מה זה אופסייד זה נבדל. אוי לא. ליברפול. תהיו רגועים. די סלח. סלח די. תודה סלח. הופה. אני אהיה במהפך. איזה מהפך. והנה זה קורה. בואו נעביר את המשחק הזה. תבקשו ניצחון. יש. ניצחנו. וואי. באמת זה היה משחק מפחיד. עכשיו, רגע, מה? נגד ליברפול שוב? זה מעניין. כולם בתגובות. ליברפול. בוז ליברפול. מה מצב הכסף שלנו? 70 מיליון. בואו נעביר את זה זריז עד לחלון העברות. נראה מה יקרה. אנחנו עכשיו בפיפא בשנת 2023 ניצחנו את ליברפול 1-0. עשינו תיקו. בגללי בסיכוי הזה. אוקיי. לא הבנתי מה קרה עכשיו. אבל נכון. הבנתי. אוקיי. אין לי כוח להסביר את זה עכשיו. בואו נחכה עד לחלון העברות. נחכה שטיפה יהיה לנו כסף. ואז נקנה איזה דמבלה. ועוד משהו. אנחנו עוד כמה שנים של הפיפא נקנה את האחד והיחיד, מנור סולומון. אני יודעת, אתם אומרים, מה עכשיו מי צריך אותו וזה? הוא באמצע משהו דני. אבל עדיין, שיהיה. בואו נראה איך המשחק הזה המשחקים נגמרו. בואו נראה
על מי זה מאמין? זה מאמין לי. כבר הספיקו לקנות? אוקיי. זה באמת מוזר. מתבשל תסכה, ליברפול רוצים לגנוב לי שחקן. 3 שחקנים. אוקיי, הוא לא שחקן כזה טוב. באיזה עמדות? נסכים למכור אותו. דווקא הוא שחקן מאוד טוב. הוא בסגל שלנו. לא נסכים. והוא בן 20. האמת יש לו פוטנציאל, אבל אני לא אסכים. עכשיו בואו נעביר את הכל סתם. אין לך אצלי מורל. לא וואו. ומה אני יכול לעשות עם זה? הסכמתי לכם. אין לי מושג ואני יכולה לעשות עם זה. אין לי שום כפתור ללחוץ עליהם. סיטי, רק אומר, אתם לא תקנו ממני שום שחקן. מי זה? באמת לא נספי. ליברפול. אוקיי. אוקיי, אין לי עדיין מה לעשות איתו. די כבר לנסות לקחת לי שחקנים. אתם לא מבינים שאתם לא תיקחו. אוקיי, יש. אני יודע את מי לפני. סמכו עליי. יודעים מה? תאמרו לי בתגובות איזה שחקן לקנות. אם אני לא מכיר, גם תשלחו תמונה או משהו איך שאתם עושים את זה ונראה, אולי השחקן שאתם תציעו ייבחר. בואו נעביר את הימים. אני לא הסכמתי למכור אותו, נראה לי שיהיה. יונייטד מספיק טובים בלי השחקן גלבודו הזה, ובלי הגלבודו השני. בואו נראה עכשיו. אמבפה עלה ברייטינג, בואו וראו. תראו את אמבפה. מי הקפטן? ממתי כזה? מי הוא הקפטן? גול נפש. אמבפה הקפטן, רק אמבפה. אוקיי? אל תיקח את זה אישי, קסמירו. אמבפה הקפטן.
את מי זה מעניין, בלה בלה בלה. בוא נעביר ימים עד למצוות מעניין. מנצ'סטר סיטי. אסטון וילה נגדנו 2-0. אני לא רוצה להעיף אותי או שאני מדמיין. נראה לי אני מדמיין. העברנו משחק נגד מנצ'סטר סיטי, אבל בואו נראה אותו. מה קרה? אפילו התקשורת כבר מדברים עלינו. אין, אנחנו חתיכת קבוצה. אי אפשר לעצור אותנו. אוקיי. שחקנים שלנו מוכנים. כולם להיות קשוחים. מה יש פה בעיה? תתחילו למשחק. הנה. אז זה עומד להיות משחק קשה וחשוב במסגרת הליגה האנגלית. קווין דה ברוין מנסה לחטוף. כדור עדיין אצלנו. עכשיו סיטי לקחו. אוקיי. רק שאלנד לא יקבל את הכדור והכל בסדר. רק שאלנד לא יקבל את הכדור והכל בסדר. יונייטד. מנצ'סטר יונייטד. יואו. מנצ'סטר. מה זה השטויות האלה? מה קרה כאן? לא הצלחתי להבין. אוקיי. לא טוב. עוד פעם במצב כזה. איי. הופה. איזה כניסה של אמבאפי. קיליאן אמבאפי. הנה קרן. אנטוני מרים. כמעט גול. אדרסון עצבני. אמבאפי. סוף. בואו תרשמו. אני מחכה למישהו בתגובות שירשום שהוא לא חיכה לגול כזה. בואו נראה אם למישהו ישומת. אתם לא חיכיתם לגול כזה? איזה גול בנגיעה. סוף אמבאפה נכנס לעניינים.
יאללה מנצ'סטר יונייטד. יו. אוי לא. הופה. Oh my god. אמבפה! איזה מהפך גדול. איזה מהפך ענקי. איזה גול גדול. אם תשימו לב, כל הגולים שלו בנגיעה. בואו נראה אם הוא יצליח לשים עוד אחד דווקא בנגיעה. לא. אמבפה. עכשיו זה לא יהיה בנגיעה אם זה יהיה גול. או שזה כן יהיה בנגיעה אם זה יהיה גול. לא. אוקיי, מה אנחנו נעשה עכשיו? תראו, נעביר את המשחק הזה בתקווה לניצחון. יופי, ניצחנו. עכשיו זה במסגרת הליגה האירופית. רק אומר, אני לא יודע מה קרה פה, והכל בליגה האירופית וזה, כי עונה קודמת אני לא הייתי פה מאמן, עשו פה טרללולו, טרלללה. אוקיי. אם אתם אוהבים את הסרטון הזה, תשימו לייק, סאב. מה אכפת לכם? זה בחינם. תירשמו למעלה. ותאמינו לי, אם זה תלוי בי, אתם נחשבים ל100. את האמת, אני לא יודע מה אני אומר. מה הכוונה? אתם מי שצופה בסרטון הזה, בבקשה, שישים לייק, סאב וירשם. למנוי. זה באמת הכי חשוב לי. שבעולם חשוב. וואי. אוקיי. ברונו פרננדז. בסדר. רק בסדר. אוקיי, אז יאללה.